הנושא שאני הולכת לדבר עליו היום הוא נושא מאוד חשוב מבחינה זאת שאנשים עלולים לסבול מהבעיה שאני הולכת לדבר עליה ולא לדעת על כך. ומאידך, הבעיה היום מתגלה מאוד בקלות בבדיקות דם שגרתיות. צריך רק להתייחס לכך ולטפל בזה בעוד מועד. ועל מה אנחנו הולכים לדבר היום? על הסידן. הסידן מוכר לכולנו מלימודי הכימיה, מטבלת היסודות, מצוי במקום מספר 20 בטבלה זו, אבל המקום שלו בגופנו הרבה יותר חשוב ממקומו בטבלה הזאת. וזה מדוע? כי קודם כל בואו נסתכל על האבולוציה שלנו. החיים בראשית היווצרותם נוצרו בימה שהייתה נטולת סידן, היה בה השלגן והמגנזיום. ואתם רואים פה את שני היסודות האלה במים היפים האלה, והסידן הופיע הרבה יותר מאוחר. לכן זהו יון, מינרל, שלא מצוי בתוך התאים, כי התאים מכילים בעיקר את האשלגן והמגנזיום. הריכוז שלו בתוך התאים של הסידן הוא יחסית נמוך, אבל הוא מצוי וחשוב מאוד במחזור הדם ובנוזל שנמצא מחוץ לתאים. ומה עושה הסידן לגבי מערכות גוף רבות? אז קודם כל, כולנו מכירים את תפקיד הסידן לגבי מבנה וחוזק העצם. באמת, בגופנו כמעט כל הסידן מצוי בתוך העצם, כאן בתוך העצם. אבל בנוסף לכך, לסידן יש תפקידים במערכות שונות ומגוונות. קודם כל, הוא חיוני לתפקוד התקין של הלב. הלב מחייך כשרמת הסידן בדם בתחום התקין, הוא מפסיק לחייך כשרמת הסידן מטפסת לערכים גבוהים מדי או יורדת לערכים נמוכים מדי במחזור הדם. הסידן חיוני לתפקוד השרירים. מדוע? כי הוא זה שמפקח ומעורב בתהליך של תקשורת בין השריר לעצב, או בין העצב לשריר. בכלל, לסידן יש תפקידים שעוד לא כולם לגמרי מוגדרים בביסות פעילויות של מערכת העצבים, בין אם המרכזית ובין אם הפריפרית של הגפיים. לסידן יש תפקיד מאוד חשוב בקרישת הדם, כפי שאתם רואים כאן, ובכלל, כל תא ותא בגופנו מושפע מסידן, כי הסידן חיוני ליציבות של מעטפת התא, וגם חיוני למעברת מסרים בתוך התא. התאים בגופנו מעבירים מסר דרכם בתוך התאים, והסידן זה אחד הגורמים שמעבירים את המסר הזה. אז כשאנחנו מסתכלים על כל התפקידים האלה, אנחנו מבינים שמדובר פה במערכת שצריכה להיות מבוסתת ומבוקרת היטב. ואכן זה כך, לא להיבהל מהשקף העמוס הזה. בסוף ההרצאה יש בחינה ואתם חייבים עכשיו לשים לב ולהתרכז. בואו נתבונן מה יש בשקף הזה. קודם כל יש לנו את העיגול המרכזי. מה זה העיגול המרכזי? הוא מסמן לנו את ריכוז הסידן בתוך הדם שלנו. ומה צריך להיות הריכוז הזה? הוא צריך להיות מדויק בתחום מסוים, בין 8.5 מיליגרם ל-10.4 מיליגרם לדציליטר. זה הריכוז שחייב להיות בנוזל החוץ-תאי, בעיקר בדם. ומי דואג לכך שהריכוז הזה יישמר? אז יש לנו שלושה איברים עיקריים. יש לנו את המעי, שדרכו אנחנו מקבלים את הסידן מהמזון, אנחנו אוכלים אותו, והוא מגיע למעי. יש לנו את העצם, זה המקום שבו מרוכזים 99% מהסידן בגופנו. כמעט כל הסידן, קילוגרם עד קילוגרם וחצי, מצוי בתוך
העצב. ויש לנו את הכליה. הכליה מסננת כמות גדולה מאוד של סידן ביממה, אבל סופגת כמעט הכל, כמעט 100%, 98% סופגת חזרה לתוך מחזור הדם. האיברים האלה חייבים לעבוד בצורה מסודרת ומתוזמנת. איך אנחנו יכולים להבין את זה בצורה יותר ציורית? בואו נחליט שהאיברים האלה הם מין קבוצת נגנים קטנה, וחשוב מאוד שהם ינגנו במדויק ולא יזייפו. איך אנחנו דואגים שתזמורות גדולות יתפקדו היטב, ואפשר לעשות גם לקבוצת נגנים את אותו הטיפול? אנחנו נותנים להם מנצח. והמנצח על כל הפעילויות האלה של עברי המטרה השונים, זה ארבעת בלוטות קטנות שנקראות בלוטות יוטרת הטריס, או בלוטות הפארה-תיירואיד. ומה הבלוטות האלה מפרישות? הן מפרישות את ההורמון יוטרת הטריס, או בבדיקות המעבדה שתקבלו בקופת חולים, הוא נקרא PTH, הורמון יוטרת הטריס, פארה-תיירואיד הורמון, הורמון שמופק על ידי בלוטות שנמצאות ליד בלוטת הטריס. והוא מנצח על האיברים האלה, על המעי, על הכליה ועל העצם. הנה המיקום של הבלוטות האלה. אנחנו רואים כאן את הצוואר שלנו, את הסחוסים שלו, של הקנה, ואנחנו רואים כאן את בלוטת הטריס, ורואים במעורפל מאחוריה, אתם רואים מין צללית כזאת, אלה בלוטות יוטרת הטריס שנמצאים מאחורי הבלוטה. הדבר המעניין הוא שלבלוטות האלה יש חיישן, והחיישן הזה חש מה רמת הסידן בדם. הוא מרגיש את רמת הסידן בדם, מודד אותה, ואחרי שהוא מדד אותה, הוא מעביר מסר לתוך התאים של בלוטת יוטרת הטריס, לתוך התאים של הבלוטות האלה, ומדווח. אם רמת הסידן ירדה, הבלוטות מייצרות ומפרישות את ההורמון. ומה עושה ההורמון הזה? דואג להעלות את רמת הסידן, ותכף נראה איך. זה ההורמון, הורמון בלוטת יוטרת הטריס, או ה-PTH, פארה-תיירואיד הורמון, הוא בנוי מ-84 חומצות אמינו, זהו חלבון גדול, והוא זה שמבסס את כל הסיפור. בתאים, באיברים שאני תכף אגיע אליהם, שוב, המעי, הכליה, העצם, יש דרך להעביר את המסר של ההורמון הזה. בכליה ובעצם יש לנו קולטנים. מה זה קולטנים? קולטנים זה אותם מנעולים שאותם פותח המפתח שנקרא הורמון הפארה-תיירואיד. הוא בא, נצמד לקולטן הזה שנמצא על פני התא, ופותח פעולות מסוימות, בדיוק כמו מפתח שמתואר כאן. ומה קורה כשהוא עושה את זה? קורים מספר דברים. כפי שאמרתי לכם קודם, ההורמון הזה נועד לשמור שרמת הסידן בדם לא תרד מתחת לרמה המוגדרת, מתחת ל-8.5. המערכת גם בנויה כך שההורמון הזה במצבים נורמליים לא יעלה את רמת הסידן מעל רמה מסוימת. ובואו נראה מה קורה. כאשר ההורמון הזה מגיע לעצם, מה שהוא עושה בעצם, הוא מפעיל שם את הקולטנים, והקולטנים האלה מעבירים מסר לפרק ולשחרר את הסידן מהעצם. הסידן משתחרר מהעצם ומגיע למחזור הדם. מה קורה בכליה? בכליה מועבר מסר לספוג את הסידן חזרה, לא לתת לחלק הגדול ממנו לצאת למחזור הדם. הסידן צריך להיספק ולהיות זמין במחזור הדם. וזה מה שקורה בכליה. ומה לגבי המעי? ההורמון הזה משפיע על ייצור של ויטמין D פעיל. והויטמין D הפעיל מגיע למעי,
ושם מגביר את ספיגת הסידן במעי. זאת אומרת, יש לנו פה תזמורת של שלושה כלים, המנצח הורמון הפרתיירואיד, והוא אומר להם, תספגו את הסידן חזרה לתוך מחזור הדם, כי הרמה כרגע לא מספיקה. עכשיו, אנחנו לא רואים את הדברים האלה במדידות. זו הכוונה מאוד קטנה ועדינה שמתבצעת מרגע לרגע. זה קורה כל הזמן בחיים היומיומיים שלנו. כרגע אצל הגברת במעיל האדום, הורמון הפרתיירואיד מופרש כדי להעלות את רמת הסידן לרמת תקינה. ברגע שהרמה מגיעה לתקין, מה קורה? ממחזור הדם מגיעים מסרים לתוך הבלוטה. ואומרים למנצח, תנוח קצת, אנחנו כבר סיפקנו מספיק סידן לדם, זה נמדד בדם על ידי החיישנים, עכשיו אפשר לנוח, לא צריך לעבוד, ושוב רמת הסידן יורדת טיפ-טיפה, ושוב המנצח נכנס לפעולה, מפעיל את עברי המטרה, גורם להם להעלות את רמת הסידן בדם. אבל כל המערכות המתוחכמות שבגופנו לעתים מזייפות קצת. אתם יודעים, יש עכשיו את הפרסומת הזאת על אינטרנט לגיל המבוגר, אז אומרים שם, שרה לשרון אומרת, אני במוזיקה מדייקת, אבל באינטרנט אני קצת מזייפת. אותו דבר יכול לקרות גם למערכת הפרתיירואיד. היא עלולה לעתים לזייף. והיום אנחנו נתמקד על זיוף בתחום פעילות היתר שלה. זאת אומרת, במקום לעבוד רגיל, כפי שתיארתי לכם קודם, למדוד את רמת הסידן בדם, לראות שהיא יורדת, להוציא את ההורמון, שידאג שהיא תעלה לתחום הנורמלי, וחוזר חלילה, פה נוצרת סיטואציה אחרת. הבלוטה עובדת בעודף, אחת או כל ארבעת הבלוטות. זה יכול לקרות כשיש לנו גידול שפיר אחד על בלוטת יוטרת התריס, גידול אחד, שפיר, נדיר מאוד שהוא ממאיר, לרוב הוא שפיר, או כל ארבעת הבלוטות המתוארות כאן הן גדולות, הן עברו מין הגדלה שנקראת היפרפלזיה, והן עובדות בעודף. החלוקה בין המצבים, ב-80% מהמקרים יש לנו רק בלוטה אחת גדולה, וביתר המקרים, 20% עד 20%, יש לנו 4 בלוטות גדולות. ומתי זה קורה? והתעוררה השאלה, האם שכיחות המחלה עלתה? היא לא עלתה, אנחנו פשוט מזהים את המחלה היום, בקלות רבה. והיום מעל גיל 60 אנחנו מגלים את המחלה ב-1 ל-200 כאשר אנחנו עושים סקר מדויק של מדידת רמת הסידן בדם באוכלוסייה. והיום מדידת רמת הסידן בדם זה חלק שגרתי בבדיקות תקופתיות, זה חלק שגרתי בבדיקות בקופת חולים, בדיקות אחת לכמה זמן, זה חלק שגרתי כאשר אדם מתאשפז בכלל בגלל דלקת ריאות או בעיית לב, הבדיקות האלה מתבצעות באופן שגרתי. המחלה הזאת יותר שכיחה בנשים מאשר בגברים, היחס הוא 3:1. וכדי להמחיש לכם מה זה יכול לעשות, אני אספר לכם 2 או 3 סיפורים על פציינטים שלנו. והסיפור הראשון, אתם רואים כאן את הימאי, זו לא התמונה האמיתית שלו כפי שאתם רואים, והימאי הזה היה איש בשנות ה-40 המוקדמות שלו, הפליג בצי הסוחר, ובאחת ההפלגות הוא סבל מכאבי תופת בבטן עם הקרנה לכיוון הבטן התחתונה, התפתל מכאבים, התקשרו למוקד שנותן שירות לימאים, ואמרו שלאיש הזה כנראה, על פי התיאור, יש אבן בדרכי השתן,
קיבל טיפול נגד כאבים וקיבל נוזלים, ולמזלו הרב הצליח לפלוט את האבן. כשהוא הגיע לארץ, הזמינו אותו לבדיקות בשירות לימאים, ראו שיש לו רמת סידן גבוהה בדם, אמרו לו, אתה צריך להגיע להמשך טיפול. האיש אמר, לא, אני כרגע הגעתי מהפלגה ארוכה, אני רוצה ללכת בערב, לשתות עם חברים, לבלות, אני לא הולך לשום בדיקות. והוא אכן הלך לשתות עם חברים. חזר הביתה, היה קצת מטושטש, פספס באמבטיה הרטובה איזושהי תנועה, נפל ונחבל בראשו. אחיו שניסה להשיג אותו למחרת לא מצא אותו, הגיע לביתו, מצא אותו מחוסר הכרה, הביא אותו מהר מאוד לבית חולים רמב"ם, זיהו דימום ליד המוח, מחוץ למבנים של המוח, המוח היה שמור, נגזו את הדימום, האיש לא מתעורר. הנוירוכירורגים משוכנעים שעשו עבודה מצוינת, האיש לא מתעורר. מה עושים? לוקחים בדיקות. ואז גילו שרמת הסידן, אתם זוכרים, אני אמרתי, הערך המרבי המותר זה עד 10.4. לאיש הזה הייתה רמה של 15. ואז האיש קיבל נוזלים וחומרים שמסייעים להיפטר מעוטפי סידן, והוא התעורר. וזה קרה לו בחנוכה, אז המשפחה שלו החליטה שהיה כאן נס של חנוכה. היה כאן טיפול נכון, אבחון בזמן, אבל גם היה קצת נס שבכל זאת הבעיה הותרה, מאוחר יותר האיש נותח והוא היום שמח וטוב לב, ואולי יפנים את המידע, אני מקווה, שכשאומרים לו שיש בעיה, גם כשמרגישים יחסית טוב, כדאי להמשיך בבירור ובטיפול. והמקרה השני, לא פחות דרמטי, סבא נחמד, שגר עם משפחתו, סבל באיזשהו יום משפעת, הוא בשנים האחרונות הרגיש עייף יותר, היה קצת מדוכדך, הבנות שלו שאלו אותו, מה קורה איתך, אתה תמיד היית כזה עלי? אז הוא אומר, לא יודע, איך שורה לי, אני עייף, אני רק רוצה לישון, וגם המצב רוח לא מה שהיה, והאיש הזה גם שבר את היד ולקח זמן לטפל בזה. ובסופו של עניין חלה בשפעת, נשכב במיטה, ואחרי השפעת האיש כבר לא השתקם למצב הרגיל. הוא שכב בבית, הבנות טיפלו בו, היה מבולבל מאוד, בקושי זיהה את הבנות שלו, התמזל מזלם, והנכדה שלו התחתנה מחוץ לחיפה. ורצו לנסוע, להכין את החתונה, מה עושים עם הסבא? יש חברים, קיבלו את הסבא לבית חולים פלימן, לגריאטריה שיקומית, למרות שחשבו שאין לו פוטנציאל שיקום, רק לעזור למשפחה. מגיעים לפלימן, לוקחים בדיקות דם, מגלים קלציום, רמת סידן, קלציום של 13. מתחילים לתת נוזלים, מטפלים באיש, המשפחה חוזרת, מוצאת סבא שמתמצא, מכיר את הבנות, את הנכדות, הוא אפילו קצת הופתע שהייתה חתונה והוא לא השתתף בה. מה שקרה בשני המקרים האלה זה היה הביטוי של עודף סידן כתוצאה מפעילות יתר של יותרת הטריס. במקרה אחד היו אבנים בכליות, חולשה, איבוד הכרה ממושך, כי הסידן אצל אדם ששוכב בנוכחות עודף הורמון יותרת הטריס, היא מפרקת מהר מאוד את העצם, ואז נכנסים למצב של עודף סידן שפוגע במערכת העצבים, ואצל הסבא קרה אותו דבר, השפעת השכיבה אותו במיטה, הוא כבר קודם הסתובב עם רמת סידן קצת גבוהה, שגרמה לו לחולשה, לפגיעה בעצם, כנראה עקב כך הוא שבר גם את היד, אבל ההידרדרות הסופית הגיעה עקב שכיבה ממושכת ועלייה נוספת של רמת הסידן בדם. שני המקרים המיוחדים האלה מביאים אותנו למחשבה איך מאבחנים את המחלה. והאבחון מתבצע על ידי מדידת רמת סידן גבוהה בדם, רמה גבוהה יחסית של הורמון יותרת הטריס, שגם אותו מודדים בדם, והפרשת סידן בשתן שיכולה להיות מוגברת או תקינה. את הבדיקה עושים באיסוף שתן של 24 שעות. האם
עודף סידן בדם נובע רק מפעילות יתר של יותרת התריס? לא. יש מגוון רחב של סיבות, וזה מופיע פה באנגלית, כי אני לא מתכוונת להעביר פה שיעור על כל הסיבות לעלייה של רמת הסידן בדם. בקווים כלליים זה יכול לנבוע מסיבות שקשורות בהורמון הזה של יותרת התריס, וגם מסיבות אחרות, כמו למשל מחלות ממאירות. ההבדל הבולט הוא שבמחלות ממאירות העלייה ברמת הסידן היא מאוד מאוד משמעותית, לערכים מאוד גבוהים, וזה בדרך כלל מתגלה על ידי הסבל של החולה, ואילו בהיפרפרתירואידיזם ראשוני, זאת אומרת בפעילות יתר של יותרת בלוטת התריס, הסיפור הוא אחר. כאן, קודם כל, במרבית המקרים אין תלונות, והמחלה מתגלה בבדיקה שגרתית של רמת סידן בדם. החשד הראשון מתעורר כך. ואז שולחים אליי בן אדם מבדיקות תקופתיות, והוא בא ואומר, תראי דוקטור, אני לא יודע, אני בריא, אני מרגיש די בסדר, קצת עייף אולי, אולי קצת קשה לי להתרכז, אבל אני כבר גם בן 55, אנחנו כולנו יורדים. עד שהגעתי לבדיקות התקופתיות, אצלכם הייתי בריא. עשו בדיקת דם, אמרו דחוף ליחידה המטבולית, מה קרה? ואז אני מתחילה להסביר לו שנכון שהיום אין לך תלונות, אבל יכולים לקרות כל הדברים הבאים. פגיעה בעצם, כי עודף הורמון יותרת התריס מוציא את הסידן מהעצם בצורה בלתי מבוקרת, הופך אותה לפורוטית ושבירה, ואנחנו יכולים לראות את זה כאן. אתם רואים כאן את העצם שנאכלה. היום אנחנו כבר לא רואים תמונות כאלה, זה צילום רנטגן, ולא צריך להיות רופא כדי לראות שיש חור כאן ויש חור כאן, ואנחנו כמובן לא רוצים שזה יקרה לנו. יכול לגרום לפגיעה בכליות, כי עודף סידן שזורם לכליה יכול לגרום להיווצרות של אבנים, יכול לגרום לבעיות במערכת העיכול, והחמורה שבהם דלקת לבלב, שלפעמים עלולה להסתיים אפילו במוות, ויכול מאוד לפגוע בתפקוד התקין של המוח ושל מערכת העצבים. לכן, בחלק מהמקרים אנחנו נטפל בחולים, ובחלק אחר לא. אז מה עושים לבן אדם שמגיע למרפאה ואומר, שלחו אותי מבדיקות תקופתיות, אני מרגיש די בסדר? למצב הזה קוראים פעילות יתר של יותרת התריס ללא סימפטומים, זאת אומרת ללא תלונות גלויות לעין. וועדה של אנשים שעוסקים בתחום ישבה על המדוכה במכונים הלאומיים של ארצות הברית וקבע שלאנשים כאלה אנחנו נסתמך על מספר קריטריונים כדי להחליט אם הם זקוקים לטיפול. קודם כל, אם גילם מתחת ל-50, אנחנו נטפל בהם, ואין טיפולים תרופתיים למצב הזה. הטיפול הוא טיפול ניתוחי. אז המצבים האחרים זה אם יש להם אוסטאופורוזיס, זאת אומרת, צפיפות העצם שלהם ירדה ב-25% מתחת לממוצע של גיל 30, אם תפקוד הכליות שלהם מתדרדר ב-30% מתחת לתואם גיל ומין, ואם רמת הסידן באיסוף השתן היא גבוהה, מעל 400 מיליגרם ל-24 שעות, וגם אם רמת הסידן בדם היא גבוהה יחסית, במיליגרם לדציליטר מעל לגבול העליון של התקין. וכמובן, אנחנו נמליץ על ניתוח באותם חולים שמסיבות כלשהם לא יכולים לשתף פעולה עם מעקב מסודר. נוסעים הרבה, אין להם זמן, ימאים, אין להם סבלנות, לא אוהבים להגיע לביקורות, לאלה אנחנו מלהתחילה נמליץ לפתור את הבעיה באופן דפיניטיבי. איך אנחנו נאבחן את המחלה? אמרנו, על ידי בדיקות. אבל אנחנו יודעים שב-80% מהמקרים הבעיה ממוקדת בבלוטה אחת מתוך 4 בלוטות. הבלוטה הזאת
שהיא ברוב המקרים גידול שפיר, נקראת אדנומה, אנחנו מתחילים לחפש אותה. למה? כדי לעזור לפרופסור קראוס בהמשך לעשות את הניתוח החדשני, הזעיר פולשני. ואיך אנחנו מחפשים? אנחנו יכולים לבצע בדיקת אולטרסאונד של הצוואר, היא צריכה להתבצע על ידי בודק מאוד מיומן שיש לו ניסיון גדול באיתור בעיות כאלה, והוא יכול לראות באולטרסאונד את הגוש הקטנצ'יק, המאוד קטן, שהוא אדנומה. ובדיקה שנייה, זוהי בדיקה עם איזוטופים, עם חומר רדיואקטיבי, שמזריקים דרך היד, והחומר הזה מתרכז בתוך הבלוטה המוגדלת, כפי שאתם רואים כאן, מסומן בחץ, ומכוון אותנו איפה היא נמצאת. מדובר בארבע בלוטות שנמצאות בארבע נקודות שונות. אם נוכל לדעת באיזו נקודה בדיוק אנחנו צריכים לתקוף, זה מאוד יפשט את התהליך הכירורגי, וזה מה שאנחנו עושים. בזה סיימתי את ההכנה לניתוח שעליו ידבר כרגע פרופסור קראוס, ובהמשך נשמח לענות על שאלות.